טוב, אז נתקלנו בתופעה באמת סוריאליסטית הזאת כבר לפני, אבל עכשיו בר שמור עם רעיון סקייפ שנסה להסביר אותה. מיד תראו, בר שלום. אהלן גיא, טוב, שמע, בטח יצא לך לשמוע על הטרוריסט שרצח למעלה מ-60 בני אדם בשבוע שעבר בנורווגיה. אז הסיפור הזה גרם לתקשורת הבינלאומית להתמקד שוב בארגוני הימין הקיצוני באירופה, ואחת מהתנועות הקיצוניות ביותר והמושמצות ביותר ביבשת היא הליגה להגנה האנגלית בבריטניה, או ה-EDL. בוא תראה. Muslim politics of Russia. But the English Defence League stands here today and in London to say that we will not be slaves to Allah and Allah's representative. טוב, תשפשף את העיניים שלך טוב טוב גיא, ותראה גלוחי ראש שרים שירים גזעניים, יורקים על מוסלמים, ועושים את כל זה כשהם מנופפים בדגל ישראל. זה כמעט בלתי נתפס, אבל התנועה הפשיסטית הזאת, שחלק מהחברים שלה נתפסו על חם עם מדים נאו-נאצים, מפיצה באינטרנט מסרים פרו-ישראלים. זה לא יאומן, כל פעם שאני רואה את זה, אני באמת, כמו שאתה אומר, ממש משפשף את העיניים. כן, תראה, אתה רואה בעצמך, הפעילים מצדיעים במועל יד מצד אחד, אבל בין ההפגנות של ה-EDL מתנוסס לו בגאון הסמל של המדינה היהודית, וזו פשוט תופעה שצוברת תאוצה ברחבי היבשת. הימין הקיצוני באירופה מאמץ לעצמו את הציונות, כפי שמסביר לנו מנהיג הליגה להגנה האנגלית, טומי רובינסון, בשיחה מהאנגליה. We've carried the Star of David on all our demonstrations since the day we've... Originally people were saying they're a Nazi, they're a racist organisation. Now people are seeing we're just true, genuine British people who support Israel and support their right to defend themselves and stop the persecution of people across the country. טוב, אז צריך לציין שלא רק הימין הקיצוני באנגליה תומך נלהב בישראל, אנחנו רואים את זה גם בהונגריה, בספרד, בשוודיה, בנורווגיה, כבר דיברנו על זה, וכבר גם אמרנו בחודש שעבר, אתה זוכר את התמונות הבלתי נשכחות של נאו-נאצי גרמני שמתגאה באהבה שלי לציונות, אנחנו הראינו את זה, אבל מה כששאלנו את טומי רובינסון מבריטניה, האם הוא מנהיג של ארגון נאו-נאצי, אז זה מה שהיה לו להגיד. Now at the start, we did have unsavory characters trying to get involved in this organisation. Now, purity can only come with time. We have had a media campaign against ourselves, trying to slander us and smear campaign against us in order to stifle our argument, because no one wants to have the debate we want to have. כן, טוב, אז חברי ה-EDL, כמו ארגונים קיצוניים אחרים, טוענים שמכפישים אותם בתקשורת, וצריך להבין שהאנשים האלה באמת חושבים שישראל היא קו ההגנה הראשון של המערב נגד מה שהם מגדירים האויב שזה כמובן האסלאם. ותן לי להפתיע אותך גיא ולספר לך שה-EDL אפילו פתחו מחלקה יהודית בתוך הארגון בלונדון. מחלקה יהודית, ולמרות זאת למנהיג של התנועה הזאת, שמונה היום כבר עשרות אלפים באנגליה, יש ביקורת נוקבת כלפי בכירי הקהילה היהודית בממלכה הבריטית. בוא תשמע. We've had a lot of contact from Israeli groups and from Jewish supporters supporting us and thanking us for highlighting what's going on over here, because the media won't highlight it. And even over here you've got the Jewish Chronicle, which is a Jewish newspaper. But it's infiltrated at the top by leftists, complete leftists, who are disregarding what's happening, who are not brave enough and are weak leaders, rather than explaining and saying what's happening. We don't need weak leaders, we need strong leadership. כן, הנהגה חזקה. אז רובינסון מספר של-EDL יש גם קשרים טובים עם הרבה ישראלים, למרות שלפי מה שהבנתי, בישראל עדיין אף אחד לא הרים טלפון לרובינסון להזמין אותו לסיור בכותל. בכל אופן, יש לנו תומכים באירופה, אני רק לא בטוח שאלה הם התומכים האידיאליים שהיינו רוצים שיהיו לנו. בטוח שזה לא איזה מערכון מוצלח של ה-BBC, Channel 4, משהו? ממש לא, זה אמיתי? הכל אמיתי. בר, תודה רבה. תודה רבה.